רואה שהמצלמה לא רואה, לא תפסה אותי, אבל אני שמח לפתוח את האירוע. יופי. אני שמח לפתוח את סמינר המחקר שלנו היום, סמינר המחקר חגיגי, כי אנחנו בחזרה בקמפוס, במתכונת היברידית, אבל גם במתכונת טובה. אתם רואים את יש לנו קהל כאן ב-4 או ב-9 וגם קהל בבית, אז אני שמח לכל הקהל הזה, אני גם מאוד שמח לאורח שלנו היום, שבהתאמה לפתיחת החזרה על הקמפוס, הוא אחמד הגרבייה, גרבייה שלנו שחוזר גם כן איתנו מהמכון, אני שמח שהפתיחה היא בתוך הבית פנימה, אנחנו גם בכלל מתחילים עכשיו ברצף לשלושה מפגשים שיהיו של אנשי המכון, בשבוע, בשבוע הבא ועוד שבועיים. אחמד הוא מרצה בכיר שמחלק את עבודתו בין המכון לבין החוג לערבית ואיסלאם, והוא מתעסק בפילוסופיה האיסלאמית, שאפשר לכנות לתור הזהב, מה שאנחנו הרבה גורים מימי הביניים, והפתים שונים שלה, וגם היום אנחנו נשמע הרצאה שקשורה לך, שמוכרחים במודעה, הרצאתו תעסוק באיבן חלדון, על הסוציולוגיה של האומנויות והמדעית, אז תודה רבה, אנחנו הסכמת לדבר אצלנו, אנחנו צריכים לשמוע את זה. אני מתחיל, אתה עושה לי פה? לא. אני עושה שרסקריפט. אז תודה רבה שאול, תודה על ההזדמנות ותודה לקהל שהגיע, באמת זוהי חוויה מאוד נעימה לחזור לקמפוס אחרי כל כך הרבה זמן, אני יותר משנה לא הגעתי לכאן, אבל אני מקווה שהמצב ישתפר בשבוע הבא ונוכל כולנו לחזור. אולי כמה נקודות קטנות לפני שאני מתחיל, לגבי הכותרת של ההרצאה, כפי שאתם רואים כאן, זה הסוציולוגיה של המדעים והאומנויות אצל אבן חלדון, ואחרי שעבדתי על הנושא הזה, מצאתי לנכון להתמקד במלאכות או באומנויות, כי לא יהיה לי זמן או הרבה זמן לדבר על המדעים פה, ושם אני אתייחס גם למדעים, אבל בחרתי לדבר על האומנויות, כי זה נושא מאוד בולט ומיוחד אצל אבן חלדון. בתקווה שאני אשלים את הדיון על המדעים גם בסמינר שאני מלמד על אבן חלדון בסמסטר הזה. אתה מתכוון לשבת או לעמוד? בינתיים לשבת. בינתיים, מי שלי בבית, מי יותר מוח. כן. וצריך לעבור את המצלמה הזאת, אם אתה נמצא ליד, יותר טובה למי שנמצא בבית. הנושא הזה, ההיסטוריה של המדעים ושל הפרויקט אצל בן חלדון הוא חלק מהפרויקט שיעסיק אותי אולי בתקופה הקרובה, ומה שאני מתכוון להציג גם כאן זה אולי התשתית או הרקע של הפרויקט הזה. אוקיי. אז אני אחלק את
את ההרצאה לשלושה חלקים. אז אני רואה ש... כן. תשאיר את זה עד הסוף. אז אני מחלק את ההרצאה לשלושה חלקים. בחלק הראשון אני אדבר קצת על אבן חלדון, על הביוגרפיה ועל המפעל האינטלקטואלי שלו, כדי להבין את הקונטקסט שבו הוא כתב את החיבור המרכזי שנקרא ההקדמה. בחלק השני אני אדבר על ההקדמה שזו הכותרת של החיבור שלו, ועל המבנה של ההקדמה והנושאים שבהם הוא עוסק בתוך החיבור הזה. ובסוף אני מגיע לחלק המרכזי שעוסק בסוציולוגיה של המלאכות בתוך החיבור הזה. אז אולי לפני שאני מתחיל, נראה סרטון או שניים, ממש קצר. מקווה שזה עובד. I studied economics in college when I was young, and I learned there about a man named Ibn Khaldun, who lived 1200 years ago in Egypt. And 1200 years ago, he said, in the beginning of the empire, the rates were low, the tax rates were low, but the revenue was great. He said, in the end of the empire, when the empire was collapsing, the rates were great, and the revenue was low. עוד מנהיג גדול, אולי. Let me get this straight. So you want to put more money into schools. You want to put more money into your transport renewals. You want to roll out full fiber broadband to every house in the country. You want to put 20,000 more police on the streets. And you also want to cut taxes. I mean, come on. That's how we're getting used to it. Well, actually, of course, as the great Tunisian scholar and sage Ibn Khaldun pointed out as early as the 14th century, there are plenty of taxes you can cut, which will actually increase your revenues. And there are ways of making sure that you stimulate growth, you stimulate enterprise, and you get more in. זה, כן, זה ממש לאחרונה, ג'ון שון. כן. אבן חלדון כנראה מוכר וידוע מאוד בעולם המערבי, ולא רק בתוך החוגים האקדמיים שעוסקים בהיסטוריה של המדע, אלא גם בפוליטיקה העכשווית, והם מרבים לצטט אותו בעניינים הקשורים לכלכלה והתפתחות כלכלית. אבן חלדון שנולד בתוניס של היום, חיבר אוטוביוגרפיה על קורות חייו, וזה נקרא, אני מתרגם את זה לעברית, המסע של אבן חלדון במזרח ומערב, וכאן מזרח זה המזרח של המגרב, והמערב זה ספרד. כאילו, אלה המקומות שהוא נהג לנדוד בהם כל הזמן, והוא הכיר אותם טוב מאוד, ותוך כדי הנדידה הוא צבר ידע עצום שמצא את ביטויו בחיבור הגדול שלו שנקרא ההקדמה. אבן חלדון עבר כמה שלבים בחיים שלו. בשלב הראשון, ככה הוא מספר על עצמו באוטוביוגרפיה, בעיר מולדתו הוא קיבל את החינוך וההשכלה הבסיסיים. בשלב השני הוא הפך להיות לאיש הממשל, מאוד יש הרבה ביקוש עליו. הוא שימש בכמה תפקידים ממשלתיים בספרד וגם במגרב למשך יותר מ-20 שנה.
והוא לא היה מלאך. הוא מספר על עצמו דברים מאוד רעים, איך עשה מזימות, איך השתתף בהפיכות וכל מיני דברים כאלה. אז זה השלב של המקבליזם של אבן חלדון. בשלב השלישי הוא התנתק מהעולם של הפוליטיקה ובחר לשהות במבצר שנקרא בני סלמה שנמצא במערב אלג'יריה, ושם הוא התחיל לחבר את החיבורים המפורסמים והגדולים שלו, בעיקר ההקדמה וחלק מהספר הגדול שלו על ההיסטוריה האנושית. בשלב הרביעי הוא עבר למצרים, ובמצרים הוא עבד במערכת המשפט וגם בהוראה, והוא נפטר שם ב-1406. אז כדי להבין מה התוכן של הספר הזה שנקרא ההקדמה, בתרגום העברי זה נקרא הקדמות למדע ההיסטוריה, אנחנו צריכים להבין את החיבור שקדם לחיבור הזה. הוא קרא לו בשם הכתב אל-עבר, הספר של הלקחים, ובתוך הספר הזה הוא רצה כאילו להתמקד בהיסטוריה של המגרב, כי הוא חשב האזור הזה עד כה לא זכה להתייחסות בקרב ההיסטוריונים שעסקו בהיסטוריה של האסלאם. והוא מטבע הדברים הוא נולד במקום הזה והוא מכיר אותו טוב מאוד, ולכן הוא חשב שהוא יכול לעשות את העבודה הזאת. אחרי שהוא סיים את כתיבת הספר הגדול הזה, זה ספר בקנה מידה אנציקלופדיה, זה לא ספר קטן אלא ממש אנציקלופדיה שלמה, הוא חשב שחסר משהו, והמשהו הזה הוא הקדמה תיאורטית שמהווה מעין רפלקסיה על כל הספר של ההיסטוריה, הספר הגדול שהוא כתב על ההיסטוריה, והוא קרא לספר הזה ההקדמה על מוקדמה. וכפי שהוא מספר באוטוביוגרפיה, הוא סיים את זו אחת המהדורות בערבית, ואם אתם רואים מרחוק זה מאוד קטן וצפוף, וזה מגיע עד משהו כמו 590 עמודים, והוא כותב שהוא סיים את החיבור הזה, הוא השלים אותו תוך 5 חודשים. הגרסה הראשונה הושלמה אחרי 5 חודשים. ייתכן אחרי שעבר למצרים הוא עשה שינויים בהקדמה, כי הוא הכיר מציאות אחרת במצרים שגרמה לו לשנות הרבה מהדעות שלו. אז ההקדמה היא פרויקט בפני עצמו, זה לא ספר קטן אלא זה ספר גדול, ותכף אני אתייחס אולי לתרגום העברי שהוא קצר מאוד, אולי אחרי השקף הזה שבו אבן חלדון מדבר על המבנה של של הספר הגדול שלו על ההיסטוריה. אז הוא כותב, ערכתי את חיבורי במבוא ובשלושה ספרים, המבוא על יתרונו של מדע ההיסטוריה, ביאור שיטותיו וציון שגיאותיהם של ההיסטוריונים. הספר הראשון, שזה ההקדמה שלנו, על התרבות ותכונותיה המהותיות, כגון המלוכה, השלטון, הרווח והמחיה, המלאכות והמדעים והסיבות והגורמים המשפיעים על כל אלה. הספר השני על תולדות הערבים, עמיהם ושושלותיהם מאז ראשית הבריאה ועד ימינו אלה. הספר השלישי על תולדות הברברים. אז
התרומה העיקרית של אבן חלדון... מוסדות הברברים או הברברים? ברברים, לא ברברים, ברברים. אלה העמים שהתיישבו במגרב. והוא הכיר אותם טוב מאוד, והוא התכוון לכתוב את ההיסטוריה שלהם. יש לו הרבה ביקורת על הקבוצה הזאת בתוך הספר הזה, כי הם מהווים את הגורם הבדואי שעושה בעיות ליציבות של האזור. אנחנו נדבר על זה עוד מעט. אז כפי שאתם רואים, התרומה העיקרית של אבן חלדון היא בספר הראשון, שזה ההקדמה, וגם בספר השלישי, שזה ההיסטוריה של הברברים, שעד כה לא זכתה לסיקור אצל היסטוריון קושי. תודה רבה. אז מה אנחנו מוצאים בעצם בתוך ההקדמה? תודה. בהקדמה יש לנו שורה של מדעים שאפשר להגיד שאבן חלדון היה הראשון שהתחיל בהם. יש לנו את מה שנקרא מדע ההיסטוריה, זה לא הכתיבה של ההיסטוריה אלא מה זה המדע הזה שנקרא ההיסטוריה, וכיצד היסטוריון צריך לעבוד ולהתמודד עם מסורות שונות. הוא לא רחוק ממה שמקובל היום במחקר המדעי, זה נמצא ממש בעמודים של ההקדמה. אנחנו מוצאים גם מה שהוא קורא לו בערבית עלם אל-עומרן, בדרך כלל מתרגמים את זה כמדע הסוציולוגיה. בערבית עומרן זה להקים בניינים ולהתיישב בתוך הבניינים האלה, אבל המשמעות הטכנית אצל אבן חלדון היא להקים תרבות ביישוב קבע. אבן חלדון מרבה לדבר על מה שאנחנו קוראים לו היום פילוסופיה של ההיסטוריה, איך תרבות מתחילה, איך היא מתפתחת ומגיעה לשיא, ואיך היא מתחילה לרדת ובסוף מגיעה לקץ שלה. מחשבה פוליטית, אנחנו יודעים שחלדון שימש בעצמו בתפקידים שונים והוא צבר הרבה ניסיון מתוך הקריירה הפוליטית שלו. אנחנו מוצאים גם מחשבה כלכלית, החוקרים טוענים שאבן חלדון אולי אבי ההוגים של הכלכלה המודרנית, וראינו איך מצטטים אותו המנהיגים של העולם. ובסוף יש לנו, החלק האחרון עוסק בהיסטוריה של המלאכות ושל המדעים. אפשר להגיד שהנושאים, כל הנושאים זכו עד כה למחקר מקיף ושיטתי. באמת הוא זכה להתעניינות רבה במחקר המודרני ונכתב עליו הרבה, אבל החלק האחרון משום מה עדיין לא זכה לעניין רב, החלק שעוסק בהיסטוריה של המלאכות ושל המדעים.
ויכול להיות שהחוקרים חשבו שאבן חלדון היה מאוד מסורתי בחלק הזה, והוא לא חידש משהו לעומת ההיסטוריונים שקדמו לו. אני אטען כאן שאבן חלדון התייחס לנושא הזה בצורה חדשה. לראשונה הוא מכניס את הגורם הסוציולוגי, ההיסטורי, הפילוסופי, כדי להבין את המלאכות ואת המדעים. הבעיה של החוקרים שהם לפעמים מנתקים את החלק הזה משאר הפרקים של ההקדמה, והם מנסים להבין ולקרוא אותו מנותק מהחלק התיאורטי שמדבר על ההתפתחות של המדינה וההתפתחות של הסיביליזציה וכו'. זה הפרויקט שאני רוצה לעסוק בו בתקופה הקרובה, לעקוב אחרי התופעות שקשורות למלאכות והמדעים וההתפתחות שלהם לאור המושגים המיוחדים שאבן חלדון כאן מדבר עליהם. לא, זה רק, אני חושב שזה רק אצלנו ולא אצלנו. באשר למחשבה הערבית המודרנית, אבן חלדון היום נמצא ממש במרכז, ויש כאלה שטוענים שהאיש הזה יכול לשמש מקור השראה לתחייה ערבית אפשרית. הוא מודרניסט לא פחות מאבות המודרניזם המערבי, ויש לקרוא ולהבין ולהפנים אותו ולהשתמש בו בהשכלה הערבית המודרנית. שואלים תמיד את השאלה האם אבן חלדון מדען או פילוסוף, כי יש חוקרים שטוענים שהוא המייסד של מדע הסוציולוגיה, ויש חוקרים שטוענים שהוא הפילוסוף של ההיסטוריה. אז האם אנחנו מדברים על מדען או על פילוסוף? וכמובן אנחנו יודעים מה ההבדל בין העיסוק במדע והעיסוק בפילוסופיה. התשובה שלי היא תלוי באיזה פרק אתה נמצא בתוך החיבור הזה, באיזה עמוד או אפילו באיזה שורה, כי בכמה חלקים אנחנו מרגישים את הרוח המדעית החזקה שלו, בחלקים אחרים הוא נהיה יותר תיאורטי ועוסק בצורה מופשטת ופילוסופית. ההקדמה בעברית, החיבור תורגם לעברית מוקדם מאוד, בשנת 66. המתרגם עמנואל קובלביץ עשה עבודה נהדרת, תרגם את הטקסט הזה לערבית, לעברית מודרנית, אבל לצערי הרב זה היה קיצור, והוא בחר להשמיט חלקים גדולים. אפשר להגיד שזה אולי חצי מהחיבור המקורי. תרגם מערבית? מערבית, אבל יש לי חשד שהוא גם השתמש בתרגום האנגלי של רוזנטל. רוזנטל היה זה שתרגם את החיבור לאנגלית בשלושה כרכים, הוא עשה עבודה נהדרת. המתרגם כאן, אני מרגיש שבכמה חלקים מתוך ההקדמה הוא היה מתוסכל, שבאמת קשה לתרגם. כאשר אבן חלדון היה נכנס לפרטי פרטים, כאשר היה מדבר על תופעה מסוימת שמיוחדת אולי לשבט שנמצא במגרב, ובאמת היה קשה לתרגם את זה, והמתרגם בחר להשמיט חלקים שלמים מתוך החיבור המקורי.
אז מהי נקודת המוצא של אבן חלדון? היא נקודת מוצא ידועה, אנחנו מוצאים את זה אצל קודמה ואצל אלפראבי ואבן רושד ואצל אריסטו ואפלטון. ההתחברות היא הכרח טבעי לאדם, אדם יחיד מבני המין האנושי אינו מסוגל להשיג את מחייתו בכוחות עצמו, כפי שכבר נאמר, אלא כל בני האדם בכל יישוב עוזרים זה לזה להשיג את פרנסתם. וכאן אני מגיע לתרומה העיקרית שלו, שאני מנסה לסכם אותה כאן בשלושה או ארבעה מושגים. אבן חלדון יוצא מנקודת המבט חברתית, והוא מחלק את החברה לשניים, חברה נוודית בדואית וחברה אורבנית. וכמובן הוא לא מדבר כאן תיאורטית, אלא הוא לקח את המודל הזה מתוך המציאות שהוא חי בתוכה בצפון, בצפון אפריקה, במגרב, וגם מתוך ההיסטוריה של האסלאם, בעיקר התקופה הקדם האסלאמית. החברה הנוודית היא חברה שמורכבת משבטים, והשבטים האלה נמצאים במלחמה מתמדת, ומה שמאפיין אותם זה המושג שאבן חלדון טבע אולי לראשונה. המתרגם העברי תרגם אותו תודעה קיבוצית, התודעה הקיבוצית, בערבית זה נקרא עסביה, עסביה, בערבית של היום עסביה זה להיות עצבני, אבל אצל אבן חלדון זה מונח טכני שהמשמעות שלו היא הנאמנות של הפרט לשבט, עד כדי כך שהפרט מוכן להקריב את עצמו למען השבט הזה. אז זה מה שנקרא תודעה קיבוצית. לפי בן חלדון התודעה הקיבוצית היא הגורם שמניע את ההיסטוריה וגורם לה להתקדם הלאה, כי הנוודים והשבטים שמופעלים על ידי התודעה הקיבוצית שלהם מתקדמים הלאה בשאיפות שלהם, עד שבשלב מסוים הם מגיעים לחברה האורבנית ולמדינה שכבר התבססה, והם כובשים אותה ומתיישבים בתוכה. עכשיו, כל ההקדמה היא סביב הנושא הזה, המעבר מהמצב הנוודי למצב האורבני, על כל מה שכרוך במעבר כזה. זאת אומרת, אנחנו יכולים לדבר על ההתפתחות של המדינה דרך המעבר ההיסטורי הזה, המעבר משבטיות להקמת מדינה, והקמת המדינה זה לא סוף הדרך, אלא יש לנו דרך ארוכה להתפתחות של המדינה ושל התרבות. עכשיו, התודעה הקיבוצית מאפיינת את החברה הנוודית, היא ממשיכה להתקיים גם בחברה האורבנית בתחילת הדרך, אבל לאט לאט האנשים והמציאות החדשה מאלצת את האנשים לוותר על התודעה הקיבוצית ולהשתחרר ממנה. אנחנו נראה בסוף שהוויתור על התודעה הקיבוצית הוא אולי הגורם העיקרי להתמוטטות של התרבות או של המדינה. אז בתוך המודל הזה אפשר להבין איך מדינה מתפתחת,
מהם השלבים השונים שהיא עוברת, מה זה פוליטיקה, מה זה צבא, מה זה צבא בתחילת הקמתה של המדינה וצבא בסוף דרכה של המדינה, כי בתחילת הדרך הצבא הוא מאוד נאמן לשליט, כי יש את הגורם של התודעה הקיבוצית, אבל בשלב מתקדם מאוד אנשים מבטרים על התודעה הקיבוצית והצבא נהיה יותר חופשי, ודבר זה מאלץ את השליט להקים צבא חדש ולשלם לו משכורת, והצבא הזה לא בהכרח לקוח מתוך התושבים של המדינה שלו. המוסר של הנבדים שונה מהותית מהמוסר של האנשים שחיים בתוך העיר, וכאן אולי אבן חלדון מצדד בעמדה בכיוון של הבדואים. הוא מדבר הרבה על על האצילות שלהם, על הנאמנות שלהם ועל חיי הסקפנות שלהם, ההסתפקות באוכל מאוד פשוט ודברים מן הסוג הזה. גם כלכלה היא ניתן להבין אותה דרך המודל הזה, ובסוף גם ההיסטוריה של המלאכות והמדעים, כי אנחנו נראה עוד מעט שבן חלדון מנסה לתפוס את הנושא הזה בתוך הדינמיקה ההיסטורית שגורמת להתפתחות, ולכן המצב של המלאכות והמדעים במדינה בתחילת דרכה שונה מהמצב בסוף דרכה, וכך גם באשר לכל המנהגים האחרים. חשוב לציין שתוך כדי הנדידה של אבן חלדון בצפון אפריקה וגם באזור שלנו, של הליבן, הוא עושה היררכיה של המרכזים. בשבילו, כאילו, בתקופה שהוא חי בה, מצרים מהווה את השיא של התרבות. היא ממש מספר אחד, הוא תמיד משבח את המצרים ואת התרבות שלהם. במקום השני, האזורים של עיראק ושל איראן היום. השלישי זה ספרד. שימו לב שאנחנו לא בספרד של המאה ה-12 או ה-11 או ה-10, אנחנו בספרד של המאה ה-14, יש נסיגה גדולה, נסיגה תרבותית וגם נסיגה לכיוון של הדרום. ובסוף מי שנמצא בתחתית של ההיררכיה זה המגרב, זה דווקא האזור שבו חי אבן חלדון והוא הכיר אותו טוב מאוד. ההיררכיה הזאת מבוססת על היציבות התרבותית, ובשבילו היכן שנמצאים הבדואים יש בעיה של יציבות, ובמגרב זה השיא של אי יציבות. למה המגרב? כי במגרב יש שתי קבוצות של נוודים. יש את הברברים מצד אחד, שלא כל כך מקבלים את הרעיון של להתיישב במקום קבוע, ובנוסף לכך יש את השבטים הערבים שהיגרו מהאי ערב עם הכיבושים של האסלאם, והם הגיעו למגרב והתיישבו שם, אבל הם לקחו איתם את כל המנהגים של הבדואים ומצאו מציאות שמתאימה לתודעה שלהם.
בציטוט הזה אנחנו רואים עד כמה הוא מעריך את מצרים. הוא כותב על מצב המותרות במצרים ובקהיר בימינו, על העושר ומנהגי השפע של תושביהם, הגיעו אלינו ידיעות המעוררות אף פליאה. רבים מעניי המגרב מבקשים לעקור למצרים כדי להיפטר מנטל הדלות, מפני שהם שומעים כי הרווחה במצרים מרובה מבכל שאר הארצות. זה יכול להיות, הרושם הזה התקבל אחרי שאבן חלדון עבר למצרים ושקע שם עד סוף ימה. יש ביטוי או נרטיב שחוזר על עצמו לאורך כל החיבור של אבן חלדון, שהוא הרצף התרבותי והאינטלקטואלי. בשבילו, כדי לשמור על התרבות, יש לשמור על רצף לא רק בתוך אותו עיר, לא רק בתוך אותה תרבות, אלא ביחסים בין התרבויות השונות. וזה גורם מאוד חשוב כדי להבין את התרבות מימי קדם ועד התקופה של אבן חלדון. אז הוא כותב, אולי מביא דוגמה מעולם אחר, הבניינים העצומים מוקמים בדרך זו שמלך אחד מתחיל בתכנונם ויסודם, והם המלכים הבאים אחריו אינם ממשיכים בהשלמתם, נשארים הבניינים כבתחילת בנייתם ואינם נשלמים. זאת אומרת, הוא מצפה שכל שושלת שמגיעה תשלים את הפרויקט הזה, וכל הבניינים הגדולים שאנחנו יודעים מתוך ההיסטוריה הם תוצר של כמה שושלות וכמה תרבויות, וככה צריך לקרוא את ההיסטוריה. בהמשך, אם אנו מוצאים בניין שכוחו האנושי חלש מגדי להרסו, אף על פי שלהרוס הוא דבר קל לפי ערך, הרי למדים אנו מזה שהיכולת אשר הקימה בניין זה הייתה רבת כוח, ושהבניין אינו מעשה ידיה של שושלת אחת בלבד. יש לי תחושה שהוא לא רק מתכוון לבניין המוחשי הזה, אלא גם לבניין אולי התרבותי והאינטלקטואלי, שקשה לך להרוס את התרבות של עם אחד, אם אותו עם יש לו שורשים מאוד רחוקים ועמוקים. איך אני מבחינת הזמן? צריך קצת להזדרז, אני חושב 10 דקות, משהו כזה. טוב, אז אני מדלג עד כמה דברים. אז אולי בהמשך לנקודה הקודמת, הוא מתקדם הלאה וטוען שמה שחל על התרבויות חל גם על המדעים ועל המלאכות. כדי לשמור על המלאכות ועל המדעים צריך לשמור על הרצף הזה שיחבר אותם אחד עם השני, וכדי שהפרויקט האנושי הזה לא ילך לאיבוד. בהתחלה דיברתי על הגורם הכלכלי ועל החשיבות שלו בהבנת המלאכות, וכאן בציטוט הזה הוא כותב, המחיה באה משררה ממסחר, מחקלאות או ממלאכה. וכמובן שררה כאן, אני סימנתי את זה באדום כי יש לו ביקורת על המצוע הזה, והביקורת היא
השליטים לא כאשר גובים מיסים מהאנשים, הם לא עושים דבר טוב, לא עושים דבר מוסרי, ולכן הוא כותב שהמקצוע הזה הוא לא נורמלי לפרנסה, זאת לא הדרך הנורמלית והטבעית להתפרנס. אבל אם לוקחים מסחר וחקלאות ומלאכה, זוהי הדרך הנכונה. אגב, גם על מסחר יש לו ביקורת, כי הוא מאשים את הסוחרים לפעמים שהם מאבדים את היושר שלהם, כאשר הם מרמים את האנשים בסחורה וגם במכירה. לגבי חקלאות, הוא כותב שהחקלאות זה המקצוע הראשון בהיסטוריה, זה מקצוע שמאפיין את החברה הנבדית, ואנחנו לא נמצא את זה בתוך העיר או בתוך המדינה. ובעקבות אולי הסיפור התנכי, הוא כותב שיכול להיות שאדם היה הראשון שעסק בחקלאות. זה מקצוע שלא דורש שום ידע קודם. זה מספיק שאני נמצא במקום מסוים, אז אני מבין שאני צריך לעשות כמה פעולות פשוטות כדי להתפרנס מהדבר הזה. יכול להיות שאני לא משתמש בביטוי הנכון, יכול להיות שזה צריך להיות עבודת אדמה, כי חקלאות זה יותר מפותח ומתקדם. אז אני, מה? בעיקר למראה אתה מתייחס פה או שלא רק? מה? אתה מתייחס פה בעיקר למראה או גם ל... כי דיברת על נבדים, אז... אז הכוונה היא לחקלאים כראייה. כן, כן, כן. טוב, זה גם נושא, כי יש אצלו, יש הרבה סוגים של נבדים. מה שנמצא מחוץ לתרבות או למדינה הוא בדואי. זה יכול להיות, אתה מתיישב בתוך כפר, ואתה מתפרנס מחקלאות, אבל לפי בן חלדון אתה גם בדואי. וכמובן הוא מחלק את המלאכות לפשוטות ומורכבות. אז בין המלאכות יש פשוטות ויש מורכבות. הפשוטות הן אותן הקשורות בצורכי החיים החיוניים, והמורכבות הן הדרושות לדברים שבמותרות. תחילה לומדים את המלאכות הפשוטות, ראשית כל מפני פשוטותן, ושנית מפני שהן בלבד כרוכות בצורכי החיים החיוניים, ורבים המניעים המחייבים לעברן לדור לדור, על כן הוראתן של מלאכות אלה קודמת. כאן הוא כותב, המלאכות משתרשות בכרכים ככל שתרבות יישוב הקבע מושרשת בהם יותר ונמשכת זמן רב יותר. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לשמר את המלאכות ואת הרמה הייחודית שלהם, אז אנחנו צריכים להתיישב בתוך תרבות מאוד מפותחת. הוא כותב שיש לנו הרבה מלאכות, אבל הוא מחלק אותן לשתי קטגוריות בסיסיות, והוא נותן דוגמה לכל קטגוריה. הקטגוריה של המלאכות החיוניות כוללת מה שדיברנו עליו עכשיו, עבודת אדמה, שזה נמצא בתוך החברה הנבדית, ואחר כך יש לנו את הבנייה, ולגבי הבנייה הוא כותב שזה המקצוע הראשון בחברה האורבנית והכי הכי עתיק. ואנחנו בכל המקצועות האלה והמלאכות הוא עושה סקירה היסטורית להתפתחות של כל אחת מהן, ולא רק זה אלא הוא גם עושה סקירה לתוכן של המלאכות האלה.
עד כדי כך שאנחנו מתרשמים שהוא מאוד מאוד בקי בפרטי הפרטים של כל מלאכה ומלאכה. לגבי הריגה וחייתות, הוא טוען שהריגה נמצאת במדבר, כי זה מאוד פשוט, אבל חייתות זה מקצוע שדורש הרבה ידע והוא מורכב, משום שזה דורש עיצוב, ובהתחלה החיית מעצב את החלקים השונים של הסמלה או של הבגד, ואחר כך הוא מחבר אותם ביחד. אבל בחברה הבדואית העריקה היא מאוד פשוטה, לא מתעניינים במראה החיצוני של הבגד, אלא בפונקציה שלו. נגרות, ועל נגרות ובנייה הוא כותב שהן מתפתחות לאורך הזמן ולאורך ההתפתחות של התרבות, ושתיהן דורשות ידע בהנדסה ובגיאומטריה. לגבי המלאכות שהוא קורא להן, אולי המתרגם תרגם אצילות, אני מתרגם אולי מלאכות נעלות, שיש להן מעמד מיוחד, המיילדת או המיילדות, זה מקצוע מאוד חשוב שנמצא רק בתוך תרבות מפותחת. למה יש מעמד מיוחד למקצוע הזה או למלאכה הזאת? הוא כותב כי הנשים שעוסקות במקצוע הזה שומרות על המין, על המין האנושי, ולכן זה חשוב. ואגב, לפני אבן חלדון היה פיקוח על המין האנושי, האם ייתכן שהוא ייעלם לנו, או הוא אוניברסלי ונשאר כל הזמן. אל-פראבי ואבן סינה התבקחו על זה. אבן חלדון טוען שהמקצוע הזה מאוד חיוני ויש לו דרגה מאוד חשובה בשמירה על המין. ואגב, זה לא סתם מיילדת שעוזרת לאישה ללדת, אלא זה מקצוע שנמשך שנתיים גם אחרי הלידה. המקצוע הזה נקרא בערבית אל-קאבלה. אל-קאבלה זאת שמקבלת. והיא צריכה להיות אישה, והוא מסביר למה היא צריכה להיות אישה, אבל הוא מסביר בצורה מפורטת מה היא עושה בדיוק, גם בתהליך של הלידה וגם אחר כך שנתיים עד שהתינוק מפסיק, איך אומרים בעברית? לינוק, נגמל. נגמל, עד שהוא נגמל. ותוך כדי התקופה הזאת היא מטפלת בבעיות של התינוק וגם בבעיות של האם ומחלות שונות. הרופא לא מתערב כאן, הרופא מתערב רק אחרי סיום תקופת, אחרי הגמילה. הכתיבה בעשיית ספרים זה מקצוע מאוד חשוב, כי זה שומר, אם הרפואה שומרת על הבריאות, אז כתיבה וספרים שומרים על התרבות ומתעדים אותה. זמרה זה המקצוע שמהווה את השיא של התרבות ואינדיקציה לקריסה שלה. זה משהו כותב. ואני מנסה למהר ולהשאיר זמן לדיון. אז כשם שלכל מדינה יש התחלה בסוף, לכל תרבות יש התחלה בסוף, לכל בעל חיים יש התחלה בסוף, כך גם באשר לעיר ולמדינה. זו הדרך שבה נהרסת עיר,
כיוון שרווחיהם של תושביה אינם מספיקים עוד לצורכיהם בגלל ריבוי מנהגי המותרות שהנפש דורשת אותם. חדל מצבם המשקי של התושבים מלהיות מאוזן, מכיוון שמצבם של היחידים מתערער בזה אחר זה, מתערער הסדר בעיר בכללה והיא נחרבת. זוהי משמעותם של הדברים שאומרים מקצת יודעי דבר. זה משל, כשעצי התפוזים השתולים בעיר מתרבים והולכים, העיר עומדת על סף חורבנה. המתרגם כנראה פספס את הביטוי הערבי, זה לא תפוזים, זה מה שנקרא בערבית חושחש, שזה, שלא משתמשים, לא אוכלים את זה. קראתי פעם, כאשר הקימו את מדינת ישראל, החקלאים הראשונים הרכיבו את את ההדרים על, על, על חושקש, כי זה עמיד ועץ מאוד, מאוד חזק, מאוד, מאוד חמוץ ואפילו יותר מלימון ולא, ולא אוכלים אותו. אז הכוונה שלו היא, כאשר משתמשים ב, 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 בעץ כנוי, זה מותרות, זה לא... כן, אז אנחנו, אנחנו בסוף הדרך. זה יכול להיות גם כי הסיפור של הרכבה מן הסתם היה גם במאה ה-14, אם לא דואגים להם אז הם הופכים להיות חוש חשים, גם את הפוסים. כן, אבל אני יודע שזה, כן, אולי, טוב, אתה יודע שזה המקצוע שלי, זה אחד, אני עוסק בזה גם, טוב, אז אנחנו רואים שה... החברה הבדואית התפתחה דרך התודעה הקיבוצית שלה להקמת מדינה, אבל המדינה התחילה להידרדר עד שהיא הגיעה לקץ שלה, והמהלך הזה, התרשים הזה, נכון לא רק לגבי פוליטיקה וסוציולוגיה, גם לגבי כלכלה, מוסר ומלאכות. אז אולי לסכם, ראינו שיש כאן, או לפי דעתי, אבן חלדון הוא פילוסוף של המצוי ולא של הרצוי, הוא שונה מהפילוסופים הניאו-אפלטונים והאריסטוטלים שמדברים בנימה אידיאלית על מהויות נצחיות ועל עולם אידיאלי. לא, אבן חלדון לפי דעתי הוא פילוסוף של השכל הישר, של המציאות היומיומית שהוא מנסה להבין אותה. השיטה שלו היא שיטה מאוד דינמית, כי הוא מחבר את ההיסטוריה, את המדע של ההיסטוריה עם הפילוסופיה, והוא מנסה להבין תופעות שונות שמתרחשות בתוך התרבות. הוא מרבה להשתמש בדוכוטומיות כמו נוודי, אורבני, הכרחי, מותרות, פשוט ומורכב. וכפי שאמרתי, אני אולי ניסיתי להתמקד כאן במלאכות, אבל הפרויקט שלי בעתיד ימשיך ויכלול גם את הסקירה שלו למדעים. תודה רבה. תודה. תודה רבה אחמד. הבמות הווירטואליות והכובע החדר פתוחות, אז בבקשה. אבירם, שמי תפעיל שם את המיקרופון שידף את מילו. אבן חלדון חשב על האירופאים. בזמן שהוא כותב את זה במאה ה-14, הספר הלא לגמרי בדואי באירופה מחמם מנועים. כן. וכל מה שאני יודע עליו זה שהוא באיזשהו מקום כתב שידוע לו שבאירופה מתחילים ללמוד את הפילוסופים מחדש והתקדמו בזה הרבה מאוד. אז זה טוב, תודה רבה על השאלה. הוא
אגב, בכותרת של הספר הגדול שלו על ההיסטוריה, אני לא, לא השתמשתי בכותרת המלאה, שזה אולי שתי שורות. אני קיצרתי את זה ואמרתי, הספר של הלקחים, אבל זה הספר של הלקחים וההיסטוריה של הערבים ושל הברברים ושל אל-עג'ם, שזה הזרים. אז הוא מתייחס בכמה מקומות לביזנטים בחלק המזרחי וגם לנוצרים שנמצאים בספרד. הוא מדבר הרבה על על ההתחזקות של הנוצרים ושל האירופאים באיביריה והתבוסה של המוסלמים באזורים האלה והחולשה גם של המוסלמים מול הנוצרים. בנקודה אחרת, אני נזכר עכשיו שהוא גם כאשר הוא מביא דוגמאות לתרבויות מן העבר, אז הוא מרבה לדבר על הביזנטים וגם על בני ישראל שהקימו תרבויות, ובתוך התרבויות האלה התפתחו מקצועות ומדעים. אני רוצה להגיד לך שיחסית זה טוב, כי הוא בעצמו מודה שהוא לא יודע טוב את ההיסטוריה של הערבים. למה הוא בחר להתמקד בהיסטוריה של הברברים? כי הוא, אני לא כל כך, אני רחוק מהמזרח האסלאמי, אני לא כל כך בקי, אני משאיר את זה להיסטוריונים שקדמו לי, כמו אבן אפיר, מסעודי, אני רוצה להתמקד בהיסטוריה של, של, של המגרב. אבל פה ושם הוא מביא לנו דוגמאות מתרבויות תרבויות אחרות, לא רק אצל הערבים או המוסלמים. תודה רבה. אהוד? תודה, אחמד. מקווה שאתם מצליחים לשמוע אותי. קצת חזק. יותר חלש? זה מוכר. המון שאלות, נורא מעניין. אז אני רוצה, אני אשאל רק שתיים שמתקשרות ישירות לדברים שאתה דיברת עליהם. הסביה, לתרגם לתודעה קולקטיבית, זה לא קצת אנכרוניסטי. זאת אומרת, אני חושב שלכולם יש תודעה קולקטיבית אצלו, לפחות ממה שאני קראתי. זה סוג מאוד ספציפי של מה שיש, אני חושב, אצל באמת הבדואים. שאלה ראשונה. שאלה שנייה, הדגשת בסיכום, ואני חושב שזה בין נקודה נורא מעניינת, את הדינמיקה אצלו. אבל בתיאור שלך של המלאכות, לא היה יותר מדי מזה. זאת אומרת, היה איך זה מתחיל, ולא ממש איך זה משתנה, איזה תפיסה של דינמיקה. עכשיו, אני לא חשבתי על זה אף פעם, אבל אני בטוח שאתה יכול להגיד על זה יותר. אז אני אשמח לשמוע, כי החלק של הדינמיקה נראה לי באמת משהו שמאוד מאפיין ומעניין בחשיבה של אבן חלדון. כן. תודה. תודה רבה, אהוד. אז לגבי השאלה הראשונה, אני רמזתי שאני לא כל כך משלים עם התרגום של עתיה לתודעה קיבוצית. יותר בכיוון של תודעה, אני לא אתרגם את זה, אולי תודעה רגשית, אני לא יודע מה, אבל אני ניסיתי להסביר את זה כי מחויבות לשבט ולאינטרסים של השבט עד כדי המוכנות להקריב את עצמך. אתה צודק שהתרגום הוא לא כל כך מדויק. לגבי השאלה השנייה, הדינמיקה, אז אם מסתכלים על החיבור שלו בכלל ועל השיטה של אבן חלדון, זוהי שיטה ששונה, למשל, אם משווים אותו עם פילוסופים שקדמו לו כמו אל-פאראבי ואבן רושד, שהלכו בעקבות האריסטוטליזם והניאו-אפלטוניזם, ופספסו את הגורם
החברתי ההתפתחותי, כי הם עסקו יותר במהויות ובאידאות הנצחיות. זה בכלל לגבי השיטה שלו. אם אתה עוקב אחרי המקצועות ואחרי המדעים שהוא סוקר אותם, אתה תמצא שהוא סוקר אותם בשלבים שונים, כך שכל שלב מהווה תפנית לכאן או לכאן. ומה שהוא רוצה להגיד שאין כזה דבר שיש מלאכה מושלמת. המלאכה מתפתחת לאורך הזמן, וכאשר היא מממשת את עצמה, או כאשר האנשים מממשים אותה, אז אנחנו מגיעים לסוף של של הדרך. ואני ציינתי כאן כמה דיכוטומיות שעוזרות לדינמיקה הזאת כדי לפעול וכדי להתקדם, כמו הדינמיקה של אורבני ושל, כאילו הדיכוטומיה של אורבני ושל של נבדי, שמצביעה על מתיחות, אבל המתיחות הזאת היא זו שגורמת להתפתחות ההיסטורית. אבל בגדול, אם אתה לוקח את המדעים ואת המלאכות שהוא סוקר, אתה תראה את זה בצורה מאוד מאוד ברורה, ההתפתחות של כל אחד ואחד. לין? אחמד, תודה רבה על ההרצאה, היה מאוד מעניין. אני רציתי לשאול, רגע, אני אביות? לא. אוקיי. אני יודעת שאתה אמרת שאתה למדעים עוד תעבוד בהמשך, אבל בכל זאת רציתי לנסות לשחות ממך משהו על הקשר בין האומנויות למדעים, כי איכשהו זה הזכיר לי, למרות שזה בטוח לגמרי לא קשור, אבל במאה ה-18, באמת במערב אירופה, אז יש לי תפיסה כזו שהיא מאוד בולטת באנציקלופדיה, למשל, של ארן מיצ'ה, של מין ידע שכולל גם אומנויות וגם מדעים, ובאיזשהו מקום גם אין הפרדה ביניהם, או הקשר ביניהם נותן לנו איזשהו באמת איזשהו מידע מאוד חשוב על איך אנשים תופסים ידע בכלל, באופן שהוא גם מאוד שונה משלנו היום. אז זה פשוט עניין אותי לדעת אם תוכל משהו להגיד על הקשר בין שניהם אצלו, כדי שיהיה אפשר אולי לזקק מזה איזושהי תפיסה יותר של הידע, במיוחד עבור אנשים כמוני שלא מכירים היטב את ההקשר ההיסטורי שבו הוא פועל. תודה רבה. אז לגבי, אולי אני אדבר על ההבדל בין מה זה מלאכות ומה זה מדעים, מה ההבדל ביניהם. אומנם שניהם הם תוצאה של חשיבה, זה הדבר שהוא מדגיש כאן. זה רפלקסיה ומחשבה שהתולדה שלה זה המדעים והמלאכות וההתפתחות המתמדת שלהם. אבל בכל זאת יש הרבה הבדל בין מלאכות ומדעים, ולכן הוא סוקר כל קבוצה בתוך פרק נפרד. מקצוע הוא תמיד לשם פרנסה, ולומדים אותו דרך התנסות מעשית, וזה לא בהכרח מתועד בתוך ספר כלשהו. אבל במדע אין לנו את החלק הפרקטי המעשי הזה, ואנחנו עוסקים בהנחות היסוד של נושא מסוים, באקסיומות שלו ובתוכן שלו. ההבחנה היא בכיוון של מעשי ועיוני, אם כי יש הרבה נושאים שנופלים באמצע כמו רפואה.
כאשר הוא עוסק למשל ברפואה, הוא כותב שיש אספקט פרקטי ומעשי של הרפואה, שזה המקצוע והטיפול בחולים, אבל לרפואה יש גם את האספקט המדעי, שזה המדע שאתה לומד אותו מאחרים. ולמדע הזה יש, יש, יש הנחות יסוד ויש נושא שמיוחד, מיוחד לו. אז המדעים, את המדעים הוא מחלק לשתי קבוצות, הוא לא היה הראשון שעשה את החלוקה הזאת, מדעים שכליים ומדעים מסורתיים. המדעים המסורתיים הם המדעים שנוצרו וצמחו בתוך תרבות האסלאם, כמו מדעי לשון והלכה, פרשנות קוראן ומסורת בעלפה ונושאים כאלה. ולכן המדעים האלה יזכו אצלי לסיקור רחב בעבודה ובפרויקט שלי, כי הם מהווים דוגמה טובה להתפתחות הזאת שהוא מדבר עליה. כאשר אתה מתנתק, המדעים האלה בתחילת דרכם היו מושפעים מהאווירה הבדואית, והוא מביא הרבה דוגמאות להשפעה הזאת, ואחר כך הוא מתחיל לדבר איך הם התחילו בהדרגתיות להתנתק מההשפעה הבדואית עד שהם הגיעו לשלב יותר מפותח. אז יש את המסורתיים ויש את השכליים, והשכליים כמובן הם המדעים שתורגמו מהתרבות היוונית, בעיקר מדעים כמו מתמטיקה, פילוסופיה ולוגיקה וכו'. האם עניתי על השאלה שלך או... אני מקווה שאני... חלק, כן, תודה. תודה, אני עובר פה קצת לאנשים שנמצאים בחדר, יש לנו כאן יותר מ-20 איש בחדר גם. יעל... אז אני לא גרתי אותו בכלל, אז בגלל זה היה באמת מרתק. אני רוצה לשאול, אני אגיד לך מה שאני הבנתי, ואני אשמח לשמוע את הסוף שלך, שבמקרה של הסוציולוגים, נתת הסבר ברור ללמה הצבא קשור בתודעה הקיבוצית, ובשמה שמוסד בזה, וברגע שהתודעה הקיבוצית יורדת, אז גם זה פוגע באמת בתפקוד של המדינה. האם זה נכון שבמקרה של המלאכות והאמנויות, זה קשור יותר לסוג של אקטואליזציה? סוג של? אקטואליזציה. ברגע שהם מלבשים ומגיעים ליכולות הכי גבוהות שאפשר, החברה מתפרקת, בלי שזה קשור ממש ישירות לתודעה הקיבוצית שלנו. כן, יש הרבה, אני התנתקתי מה... היה לי שקף דווקא על ה... אם אתה יכול להתחבר בשר סקרין, אתה יכול להתחבר על הבוטה. לא, עכשיו הם לא רואים את זה, רק אנחנו רואים. תחזור לזום שם למטה. בשר סקרין, בירוק. אני חושב שפאשר סקרין, כן.
אני יכול להגיד לך שיש לו תיאורים מאוד מפורטים על, על, על המצב התרבותי ערב הקריסה, הקודם כאילו לקריסה, מדבר על, על כל מיני תופעות, למשל כאן, כשמצבו של קרח מתערער, הוא בא עליו תשישות הזקנה, מחמת התמעטות היישוב בו והתבוררות תרבותו, מתמעטים בו המותרות, והתושבים חוזרים ומסתפקים בצורכי החיים החיוניים, אז מתמעטות המלאכות שהתפתחו בעקבות המותרות, שכן בעלי המלאכות הללו שוב אינם מוצאים בהן את מחייתם, והם בורחים למלאכות אחרות, או שהם מתים מבלי להשאיר יורש למלאכתם, אז נעלם רישומן של אותן מלאכות כליל, כך נעלמים למשל ציירים, צורפים, ליברלים, מעתיקי ספרים וכיוצא באלה בעלי המלאכות המספקים צורכי מותרות. המלאכות מוסיפות להתמעט בהדרגה כל זמן שהכרח מתמעט והולך עד שהן מחדות. כן, אבל יש הרבה גורמים, זהו, זה מה שצריך לעשות, לקרוא את ההקדמה כדי להבין מה הגורמים הכלכליים ומה הגורמים, איך מתנהלים היחסים בין השליט והנתינים ברגע הזה שקודם לקריסה וגורם לקריסה. אז כולם מחוברים אחד עם השני. יש לו תיאורים מאוד מפורטים על הרגע הזה שקודם לכניסה. תודה. תודה רבה, יוסי. היי. אחמד, אתה התחלת עם הפופולריות של אבן חלדון. התחלת עם הפופולריות שלו בעולם המערבי, ואחר כך גם הערת על הפופולריות שלו בעולם הערבי. וככה, מהזיכרון הכללי שלי, כמה ההתרשמות שאני זוכר, נדמה לי שחלק גדול מהפופולריות הזאת צומחת במפנה המאות. למאה ה-19 וה-20, במערב לפחות, כן, בגרמניה, בעולם האנגלו-סקסי, תרגומים, באמת מתחילים להכיר הרבה יותר טוב את התזה הזאת, והיא איכשהו ממקמת אותו בתור דמות מוקדמת שמבחינה, כן, תיאורטית, ממוקמת אי שם בין גיבון לשפנגלר וכל מיני הוגים כאלה מאוד משפיעים במחשבה המערבית. היסטוריונים בסוג של חוקרי תרבות או שילוב של היסטוריה ותרבות. ובאמת זה משתלב, השאלה שלי משתלבת באחד מהנושאים שכבר עלו בדיון, באמת השאלה של איך, זה מאוד ברור כשאתה חושב על דמות מהסוג של שפנגלר, מה הקונטקסט הגיאופוליטי שמתוכו מחשבת, המחשבה כזאת, בעיקר בנוגע לדעיכה של תרבויות, צומחת. ואתה התחלת להעיר קצת על ההיכרות של אבן חלדון, עם מה שמתרחש במגרב ובאגן היותר מזרחי של הים התיכון, ובאנדלוס, ובכל האזורים האלה. והייתי שמח לשמוע קודם כל קצת יותר על העניין הזה. דבר אחר שפתאום ככה בלט מאוד בתיאור שלך, זה העובדה שלמעשה מתוך הקונפליקט שבין החברה הנוודית לחברה העירונית, המוסד המדיני שצומח זו העיר. אנחנו בעצם מתארים כמעט כמו הפוליס במחשבה הפוליטית היוונית. כן, אצל אפלטון ואריסטו, אבל אנחנו נמצאים באיזו יחידה כמעט מדומיינת
שמאוד מאוד שונה מהיחידות הפוליטיות הגדולות שאיבן חלדון היה אמור להכיר. זאת אומרת, אפילו הברברים כבר יסדו אימפריות 200 שנה לפני שהוא מתחיל לכתוב. ויש לנו כאן ממלכות הרבה יותר גדולות, זאת אומרת, ההתייחסות כל הזמן אל הטופוגרפיה של העירוניות, של הציביליזציה העירונית, בתוך הטריטוריה של העיר והתרבות של העיר, עומדת באיזשהו מתח לעולם שבתוכו אבן חלדון חי, כן? להיסטוריה שהוא אמור להכיר, למציאות שמסביבו. ומעניין אותי מה אתה חושב על זה. מה השאלה? מה השאלה? השאלה היא... משפט אחד. אז בוא נאמר, יש כאן שתי שאלות שהן שני חלקים של אותה שאלה. השאלה הראשונה, שתיהן נוגעות בעצם למציאות הגיאופוליטית שמתוכה אבן חלדון מייצר את המחשבה שלו. בעיקר מעניינת אותי המחשבה של הדעיכה באמת והשקיעה, ואיזה מין ניסיון היא משקפת אמיתי, כן, פוליטי במקרה שלו. והחלק השני זה העניין הזה של הרי, אתה יודע, בשפה הערבית, העניין הזה של המדינה, הרעיון הזה של העיר, הביטוי שהוא גם עיר וגם מדינה, והעניין שבעצם הוא חי בעולם שבו היחידות הגיאופוליטיות הן הרבה הרבה יותר גדולות מהיחידה של העיר. והעיר היא לא ישות כל כך פוליטית בתוך הטריטוריות האלה. זאת אומרת, נגיד העיר במערב, העיר האירופית של המאה ה-12 וה-13, היא הרבה יותר יחידה פוליטית מאשר הערים שנמצאות במגרב או הערים שנמצאות במצרים. היחידות הפוליטיות, אפשר לעשות את ההבחנה בין ציביליזציה נומדית ועירונית, אבל המושגים הפוליטיים לא מתרכזים סביב העיר. אתה מבין למה אני מתכוון? אני אסביר לך מה אבן חלדון. א', הוא לא חוזר למסורת היוונית באשר לפולס. והיחידה הבסיסית אצלו זה לא העיר, אלא המדינה. אז יכול להיות מצב שתקום מדינה, ובתוך המדינה יש יישובים שעדיין לא הגיעו למצב של עיר. והוא נותן דוגמה, האסלאם הצעיר, האסלאם בתחילת דרכו, הוא היה כזה. אמנם מדברים על ערים כמו מכה וכמו מדינה, אבל אלה לא ערים במובן המובהק שהוא מדבר עליו. אין לך את התרבות את מנהגי התרבות שמתקיימים בתוך ערים. אז היחידה הפוליטית של אבן חלדון היא מדינה, והתרבות היא משהו מעבר למדינה, היא משהו יותר גדול מהמדינה. כי מדינה, כאשר מדברים על מדינה אנחנו מתכוונים למשטר או לשלטון, אבל כאשר מדברים על תרבות אנחנו מדברים על כל המנהגים וכל הפעילויות התרבותיות שמתחוללות בתוך המסגרת הזאת. עכשיו, נתת לנו עסקו בדימויים ובטופוגרפיה ובתיאור של מציאות של עיר, מציאות עירונית. לא נתת לנו טקסט אחד שדיבר על איזושהי מסגרת מדינית יותר גדולה מזו. מעיר? כן. לא, אתה תמצא, יש, העיר חשובה בשבילו כי יש לו טענה חזקה שרק בתוך העיר אפשר לדבר על מדעים. מדעים נוצרים רק כאשר יש לנו עיר. אולי אני לא נגעתי בזה כי אני לא דיברתי על המדעים, אבל הוא בודק את ההוויה האנושית מאז שהיא מתחילה ועד שהיא מגיעה לשלב הסופי שלה. בדרך היא עוברת שלבים רבים.
על המדינה יש לו, יש לו דיונים מאוד מפורטים. אולי אנחנו למשל החלק השלישי, הכותרת של החלק השלישי זה על הממשלות, המלוכה, החליפות, משרות השלטון וכל תופעתיהם, ובהמשך הוא מדבר על המבנה של המדינה ואיך שליט מנהל את המדינה, ולא מדבר על עיר, מדבר על על על, על ערים. אז היחידה שלו זה מדינה וזה לא עיר, אבל העיר היא הכרחית להתפתחות של המדע. טוב, תודה. רותם? שאלה קצרה, רק רציתי לדעת למה או למי כתב את הספר הזה, אם זה לעולם האינטלקטואלי או לעולם המעשי, להיסטוריונים אחרים או לשליטים. טוב, שאלה טובה. אני חושב שהוא כתב את הספר הזה בשלב שהוא היה עושה חשבון נפש על העבר שלו, והוא רצה להציג את עצמו בצורה אחרת, כאילו בשלב מוקדם בקריירה שלו הוא היה איש הממשל, ולא בא מסתכל בנקלע וסבל, ובסוף הוא החליט שהוא צריך להיות אינטלקטואל שמחבר את ההיסטוריה, כותב על ההיסטוריה וכותב תובנות על ההתפתחות של ההיסטוריה. אני לא זוכר שקראתי שהוא הוקיר את זה או מסר את החיבור הזה כמתנה לשליט זה או אחר, אבל גם כאשר היה במצרים הבעיות המשיכו לרדוף אחריו. זה אומר שהוא היה מסוכסך כל הזמן, כל הזמן. אני צריך לבדוק את זה. תודה רבה על השאלה. תודה רבה. זה באמת נשמע כמו צער גדול ועצום, אז זה ממש מרתק, ואתה יכול להמשיך לשמוע על זה הרבה. אתה תיארת את מלאכת הזמרה כשיא התרבות והקריסה שלה. אז אני רק מבקש לך להרחיב על זה כמה שאתה תגיש. מה הכוונה זמרה? זה זמרה או שירה? אני משתמש בתרגום העברי. שירה לא במובן הפואטי, אלא זמרה, זה זמר, כן. אז אני מצטט כאן, זמרה, הוא סוקר את ההיסטוריה של הזמרה, והוא טוען שבתקופה הקדם אסלאמית לא הייתה זמרה של ממש, זה לא היה מפותח. הזמרה בתרבות האסלאמית התחילה להתפתח מאוחר יותר, והוא עושה סקירה היסטורית מי מהאנשים שהיו מעורבים בתהליך הזה. אז אני מקריא את שלושת את השורות האחרונות בפרק הזה. מלאכה זו היא המלאכה האחרונה המתפתחת בתרבות היישוב,
מפני שהיא מותרות ואינה משרתת שום צורך של ממש, אלא את צורכי הפנאי והשמחה בלבד. היא גם המלאכה הראשונה החדלה מן היישוב, שעה שהוא מתפורר ותרבותו מתמעטת. אז אם החקלאות היא, זה המקצוע הראשון והכי בסיסי וחיוני, הזמרה זה המקצוע האחרון. דווקא הוא מנסה לעשות משהו הפוך, כי טוב, אתה לוקח אותי למקום אחר. יש את מה שנקרא את התג'וויד של הקוראן. זאת אומרת, אתה מקריא את הקוראן, אני מניח שיש משהו דומה גם בתורה, בצורה שהאנשים ששומעים ומקשיבים אוהבים את זה. עד כדי כך שאתה אתה מכניס את זה בתוך מוזיקה כל מסוימת. ונוצר ויכוח סביב התופעה הזאת. האם להפוך את הטקסט הקוראני לטקסט כזה, או לנתק אותו, ומהי החוויה שאתה חווה בתור אדם שמקשיב לזה שעושה את הקריאה הזאת? האם אתה מתמסטל, סליחה על הביטוי, או שאתה מרגיש את האמונה? האם זו האמונה או זה החוויה האסתטית של הדבר היפה? אז יש ויכוחים רבים בין אנשי ההלכה, האם לערב את המוזיקה בתוך הקוראן או לנתק. ויש לי כאן, אבל דע לך למשל שבמוזיקה הערבית המודרנית של המאה ה-20, טובי המוזיקאים והמלחינים למדו באל-אזהר. אל-אזהר זה המוסד האקדמי הכי בכיר במצרים, שמלמד את המדעים המסורתיים. אז כאשר אתה לומד את הקוראן, מלמדים אותך איך לדקלם ואיך לקרוא, ואתה גם לומד את היסודות של המוזיקה. ולכן טובי המוזיקאים של מצרים יצאו מאל-אזהר. זה השיא של המותרות. כן. טוב, אנחנו נספיק, יש לנו זמן שהשאלה האחרונה, אנחנו כבר... זה גם בהמשך, תודה. מה תפקידה של הדת אצלו? הוא איש דתי, הוא מחבר בין דת לבין תרבות חברתית או פורה? אם הוא דוגל בהפרדה בין דת למדינה, אם זה פרויקט שלומי? טוב, אז אני אמרתי בסיכום שלי שהוא פילוסוף של המצוי ולא של הרצוי. אז הוא מתאר לך את המציאות כפי שהוא רואה אותה, ואין לו פרויקט לגבי העתיד. הוא לא אפלטוניסט ולא אריסטוטלי. אז לגבי האמונה שלו, הוא היה אשערי. הוא היה אשערי, והוא כתב קיצור של אחד החיבורים המפורסמים, לא של אשערי אלא של אשערי אחר בשם פחר א-דין א-ראזי. זה קיצור על כתב אל-מוחסל. פה ושם בהקדמה אתה תמצא אמירות מאוד קצרות שמצביעות על האמונה שלו ועל על כך שהוא מצדד בעמדה האשרית, אבל הוא לא מערב את האמונה שלו בצורה חזקה ורצינית בדיונים, אבל אפשר להתרשם על האמונה שלו מתוך אמירות פה ושם. אבל הוא לא היה אשערי עד סוף הדרך. למשל, הוא לא התנגד לסיבתיות. כאילו, ההיסטוריון שעוסק בהיסטוריה של אירועים, לא ייתכן שהוא יתנגד לעיקרון הסיבתי, ולכן הוא לא הלך בעקבות אל-גזאלי.
טוב, תודה רבה אחמד על ההרצאה המעניינת, תודה רבה על ההרצאה. שבוע הבא עם שלושה חברי מכון ביחד, ונחם פיש, מאיה רומן ושירה שמואלי, נתראה, נתראה.